חני מכבי, בת 22, מתל אביב. אני מזכירה במשרד פרסום, משרד מדיה. עובדת מאוד מאוד קשה. מעבר לזה, בזמני הפנוי, כמה שיש לי, כי אין הרבה, אני אוהבת לשמוע מוזיקה, אני מאוד אוהבת מוזיקה. לפגוש קצת חברים, לטייל, להרגיש את השמש. המוטו שלי לחיים זה לחיות את הרגע, לא לחשוב יותר מדי, לזרום, לקחת דברים יותר בכיף. חשוב שהיא תהיה יפה, קודם כל, וגם אינטליגנטית. צריכה גם לדבר לעניין, לתקשר עם אנשים, להסתדר עם אנשים, לאהוב אנשים. בתור ילדה הייתי שובבה, כל הזמן מציקה למורים, כל הזמן מתפרעת, עושה בדיוק ההפך ממה שאומרים לי. אוהבת לשחק בחול. ילדה מרדנית. היו לי מלא חלומות, להיות רופאת שיניים, להיות זמרת, להיות פסיכולוגית, להיות כל מיני דברים, כאילו... לא היה לי חלום ספציפי, אני רציתי הכל. המשפחה שלי עזבה לחו"ל, כשהייתי בת 15. זה היה מעבר מאוד מאוד טראומטי בשבילי. בדיוק התחלתי ככה לקבל את האופי שלי, והתחילו להיות לי ככה חברים, והתחלתי ככה לקבל איזושהי יציבות פה בארץ, וקצת ניתקו אותי מזה. שאני חייכנית, אדיבה, יש לי אנרגיה כיפית. נראה לי שזהו.